נפילות אחדות בשוק האג"ח בחודש האחרון העלו בקרב המשקיעים את החשש שאנו ניצבים בפני שינוי כיוון בשוק, והרלי האדיר שחווה השוק הזה עומד בפני סיום. על מנת לקבוע האם באמת יש מקום לשנות את מדיניות ההשקעות של תיק האג"ח, עלינו לבחון מספר פרמטרים. ניהול המח"מ של תיק האג"ח תלוי בציפיות האינפלציה, הריבית ופרמיית הסיכון. בתחילת השנה, הציפיות היו לכך שהאינפלציה והריבית ייוותרו ברמה נמוכה לזמן רב. למרות ציפיות אלו, עקום התשואות גילם פרמיית סיכון גבוהה, כפי שזה בא לידי ביטוי בשיפוע שהיה תלול מאוד. במילים אחרות, התשואות בחלק הארוך של העקום היו גבוהות מאוד ביחס לתשואות של הטווח הקצר. לפיכך, באותה העת, נכון היה להחזיק במח"מ ארוך בתיק האג"ח בשילוב של מק"מ פלוס שחר ארוך, אשר נשא תשואה גלומה גבוהה מעקום התשואות. הפחתת הריבית במרץ האיצה את ירידת התשואות השקליות לצד ירידה בשיפוע, מה שכמובן היטיב מאוד עם אגרות החוב הארוכות. הריצה של המשקיעים לאגרות הארוכות לאחר הפחתת הריבית במרץ גרמה במקביל לירידה בפרמיית הסיכון של העקום, כאשר במהלך אפריל-מאי נוצר מצב חסר תקדים שבו כל העקום הישראלי נסחר בתשואות נמוכות מזה של עמיתו האמריקאי. זו הייתה הנקודה בה היה מקום להפחית את הסיכון, וכך עשינו. המח"מ מופחת בחדות מ5 שנים לערך עד לשנה וחצי. המשקיעים באותו זמן היו מעט מבולבלים. מצד אחד לא חל שום שינוי בתמונת המקרו אשר יצדיק שינוי בתיק ההשקעות. מנגד, לא ניתן היה להתעלם מכך שעקום התשואות כבר אינו נושא פרמיית סיכון ראויה. מה שאומר שריבית אפסית אינה תמיד מעניקה חסינות בפני הפסדים באגרות חוב ארוכות. דוגמה מובהקת לכך ניתן למצוא באגרות החוב של גרמניה, שירדו בחדות בחודש האחרון, על אף תוכנית הרחבה מוניטרית אגרסיבית של הבנק המרכזי האירופאי. הירידות בחודש האחרון העלו את התשואות ואת שיפורו של העקום, כאשר הפרש התשואה בין האגרות הארוכות לקצרות שב ועלה לרמה אשר מצדיקה את הערכת המח"מ מחדש. נזכיר שוב שהדבר היחיד שהשתנה הינו פרמיית הסיכון שעלתה, בעוד שלא חל שום שינוי לגבי תחזית הריבית והאינפלציה בישראל. לפיכך, ניצלנו את עליית התשואה בשוק האג"ח כדי להעריך את המח"מ בתיק האג"ח שלנו. עד כאן להפעם.